בימים אלה יצא מבקר המדינה, והוא טוען חרף איום משמעותי, ישראל לא ערוכה להגן על המגזר, האזרחים עם התקפות סייבר, והרבה דברים שכתובים שם כמובן, העורף עדיין לא מוכן. ולמעשה, כבר הוא מאיר את זה במצב, מצב של 60,000 טילים מכוונים נגד ישראל. כן, זה המצב. 60,000 טילים מכוונים נגד ישראל. לא ספק זה דבר ידוע. וטבלה מעניינת שיש בה ללמד גם את על מי באמת מגן על ישראל. וזה מה שהטבלה מלמדת. פעם אחת בתורה מופיע פה הביטוי מגן ישראל. כן, מי זה מגן ישראל? השם כמובן. והוא מגן ישראל מסכנה, מאיום משמעותי ביותר, איום של השמדה, כן, של מאיראן, חיזבאללה. ויחד עם זה כמובן מופיע התנאי החשוב של התורה, שמור לך את השם הכי מסבך היום, ועוד פעם, תשמור מצוות השם אלוקיכם, השם הכי מסבך אתכם היום, ואז כמובן נצא גם לביאת המשיח, שרק הוא יציל אותנו, כי אין לנו להישען, כפי שחזל אומרים, במסכת סוטה ממתת עמוד ב', אין לנו להישען אלא להבינו שבשמיים. אם כן, מצב קשה שישראל נתונים בו, כפי שאמרנו, מופיע 600,000 טילים מכוונים נגד ישראל, זה המציאות, חיזבאללה, סוריה, איראן, כולם, כמובן, טילים להשמיד חס ושלום את ישראל.